היום, יום רביעי, 17 בספטמבר, היום התחיל רגיל למדי ואז ללא הזרה, וכאילו הייתי כמביטה דרך גליל קליידוסקופ התרחשה הרעידה הסתמית ביותר. השקטה את הגן, תקנה את עצמה. כאילו מד הטווח שדרכו צפיתי, מצא בעצמו מיקוד מדויק יותר, מתחדד. ואז השתנו הצבעים. התחלפו לאוקטבה גבוהה יותר, לספקטרום בהיר. כל צבע ואורו שלו, צורתו שלו. עליה העצים, התותים, העשבים כמשילים קרומים בזה אחר זה חשפו שכבה אחרי שכבה של שלמויות נסתרות. ועל פני אותם משטחים מתחלפים במהירות מד הטווח, כדי באמת לגרום צרות לדימוי, חידד את להביו הקטנים הבלתי נראים. אינני יודעת לתאר את עוצמתו או מהירותו של מיקוד את שעת הזום הזו שדרכה בהיתי, או את ההתאמות המואצות המסחררות שבתוכי. הפכתי לסביבון קפוא בתנועתו. אני מרוכזת בשלמות. מכווננת בשלמות. הצבעים רטטו מעבר לטווח הנראה של הספקטרום, ובכל זאת ראיתי אותם באיזו עין טוענת. גלקסיות שלמות של צבעים, מבריקים וזוהרים, זורמים ויובלים, גועשים במעיינות, הפכפכים, כספיתיים, מחסירים ברק מצבעי הקשת ומזייפים אותם. המדשאה, השיחים, העצים, כבר לא היו יותר שם. שם למעשה חדל מלהתקיים, הם היו עכשיו כאן במרכז ישותי, כובשים חלל פנימי עצום, חלק ממני, שלי. אם כי כל עניין הבעלות היה ממש לא לעניין, אני הייתי שלהם, ממש כפי שהם היו שלי. אני והם היינו כאן, הם ואני שם. ואז, באותה פתאומיות בה הכל השתנה, חזר העולם למצבו הרגיל. הצצתי בשעונים, הרגל מגוחך, כשם שלא היה לי מושג מתי החלה החוויה, כך אי אפשר היה לדעת כמה זמן היא נמשכה. מה שנדמה כנצח לא היה יכול להימשך יותר מדקה בערך. הקפה שלי בספל עדיין מהביל. הגן, דרך החלון כמו תמיד, ובכל זאת לא כמו תמיד. פחות. שפשפתי את עיניי תוהה, לא בלי בהלה, אם זו התקפה של איזו מחלת רשתית, גלוקומה, שינוי כלשהו במבנה העין עצמה. אם זו מחלה, הסממנים יחזרו. זה יקרה שוב. דקס! דקסטר! דקס! יום שלישי, 23 בספטמבר, אכן קרה שוב. הערב, כשלקחתי את דקסטר לטיול, הבטתי מעלה בסבך הענפים הסרוג מול השמיים, צלליות חשיכות מול חשיכה תלושה מהן, זהרו אותה בזוהר שחור מיוחד במינו. הנצנוצים הזהובים בלבה השחורה, או הגחלים העורבים באבני הלשם השחורות הם
הדבר הקרוב ביותר שביכולתי לתארן, אבל זהו תיאור כזה, כי זה היה ספקטרום חשוב. כאילו תרגמו את השמיים לעיבויים של שחור, מאדים שחור, שבתאי שחור, צדק שחור. או שמעצב תכשיטים רב רומני העביר קו שחור על תכשיטיו והניח להם לבעור ולהיעלם בין ענפי העלונים שנצנצו את הזוהרים. שביל חלב על עלי שכלורופיל שחור יראה אותו. אני קפאתי דומם במקום שלי, משותק. הפרווה הדלשית האהבה ועיני הענבר שלי זורחות בברק אז רומזות על עוד ספקטרום, ספקטרום אור. אני כלב כוכבי, זוהר על אמיתי, מול הגבעות ורכסי הערים של חצות, כל ניסיונות ההשוואה שלי נמנעים על ידי האינסופיות המרתיעות של חשיכה ואור. ואז כמקודם התרחשה רעידה נוספת, ושני הספקטרומים נעו מהר מהחוץ פנימה. כמו שני מעגלים שווים ומשלימים שהתמרכזו בתוכי, או אני בהם. איך להסביר שלא רק ראיתי, אלא ממש הייתי, שני הספקטרומים? הייתי. באנגלית זו אנגרמה ממש פשוטה, saw ו-was. ואז מד הטווח איבד את מיקודו, והעולם שוב חזר למצבו הרגיל. דקסטר, קטן חיוור ומעומעם, דילג לו בשדה הראייה הצידית שלי. ממשיך בעיסוקיו הקלים, כאילו רגע קודם לא קפא על עקבותיו. כלב מחושב. כבר אינני מודאגת לגבי ראייתי. רק תוהה אם שנינו השתגענו, דקסטר ואני. שיגעון מלאכי. חולקים הזיה. טירוף בשניים. יום שישי, 3 באוקטובר, קשה לתרץ את החשאיות שלי. לא שאינני משתוקקת לדבר על הצבעים, אבל אינני יכולה להסתכן בתגובה לא נכונה. פעם או פעמיים הרחקתי לכת כדי לומר, חוויתי את החוויה המשונה ביותר לפני כמה ימים. מקווה למצוא מבט או מענה כלשהו שיגיד, גם אני, אבל לא בדבר. אינני יכולה לשכוח את היופי. לא יכולה להוציאו מראשי, מהמם, לא ארצי, בלתי ניתן לתיאור. מבט חטוף של היכן שהוא אחר, חי, ניסי, שזה אתה נוצר, ועם זאת, על זמני, משמעותי, זורח, בעל משמעות שאני הייתי חלק ממנה. חוץ מזה שאני שכותבת את זה, לא הייתי קיימת יותר, כי אני הוצפתי החוצה, מתפוגגת באינסופיות, שהנושא והמושא בהם הם אחד. אני חייבת לעשות מאמץ יזום עכשיו, כן, כדי לא לחיות את חיי במונחים האלה, לא לשבת משותקת, ממתינה לרעידה, מבשרת עולם חדש, ממתינה לטרנספיגורציה. לא. מזל שצורכי החיים מעסיקים אותי. אבל חלק ממני ממתין, מאזין, בתשומת לב מוחלטת. יום שלישי, 7 באוקטובר, העניינים נעים מהר מאוד. לפני כמה לילות תפסה את עיניי ידיעה חדשותית. נהג המשאית מאשים את הצבעים. ארטי בלנטיין, נהג מהחברה איילנד, לא עצר באדום בצומת פרניל בספנדר לשוטר התנועה שעצר אותו. אמר, בלנטיין, לא ראיתי את זה, זה הכל. הייתה מין רעידה, אז כל הצבעים האלה פתאום בין העצים, ממש בהירים כאלה שלא ראיתי קודם, הם בטח סינברוט. בדיקת האלכוהול הייתה שלילית, נקודה. עלתה בתשוקה
לדבר עם ארתי בלנטיין. אפילו חיפשתי את שמו בספר הטלפונים, לא רשום. שקלתי להשיג אותו בבוקר דרך חברת המשאיות, בתקווה לשמוע אזכור כלשהו של הסיפור. כיוונתי לתחנת הרדיו המקומית ותפסתי את המגיש באמצע המשפט. לבוא לאולפן ולדבר איתנו. עד כה לא הצליח איש מהם לתאר את הצבעים החדשים האלה, אבל אולי רובי האווד? רובי האווד יכולה. רובי, את בעצם אומרת שממש ראית צבעים חדשים? רובי, הייתי בחוץ בגינה, מה שדיברת לישון, אפשר לומר, ומכינה אותה לחורף, כן. השיחים כבר מיובשים, וצבעי בש כזה, אפור, רכים, וחשבתי שכדאי לקצץ אותם קצת, כן. כשקראתה הרעידה הזאת. רעידה. וכמו הם סהרו, ברור, בכחול, כן. אבל לא כמו שהם בחיים. לא כמו שהם בחיים. אחרת. מבריקים יותר, עם מאורות קטנים. לא כמו שהם בחיים. רובי, את חושבת שזה לא היה בחיים? את חושבת שאולי חלם? לא, השיבה גברת האווד בטוחה, צלולה, כלל לא מעורערת. לא חלמתי. אם כבר זה היה יותר, כמו חלום. אני לא מצפה לך שתאמין, באמת, למה שתאמין? בעצמי לא הייתי מאמינה, אם לא הייתי רואה את זה, כן, אבל אולי בי המעין צער, כאילו, באמת ריחמה על המגיש. הרמתי את ספר הטלפונים בפעם השנייה, חיפשתי את מספר תחנת הרדיו, החלטתי לספר לגברת האווד מה ראיתי. חייגתי, היה תפוס. ניתקתי, חיכיתי, חייגתי שוב. תפוס. ושוב. מאוחר יותר ג' בדיוק התקשר. ראית ערוץ 8? לא, אני עסוקה בה. רעיון עם איזה מטורף, אחד שרואה צבעים ואורות מנצנצים. ספרי לי. הוא היה בולץ כזה עם ראש בעננים ובלופר, בכלל לא קשור עם זה, בגמלאות. גר בדירה עם מדענית גרניום בחלון. הבוקר פרחים, הוא אמר, היו כמו ניאון, מנצנצים. זו הרי נשבעת לה. אולי הוא ראה משהו שאת לא יכולה לראות. תשתי לטובתו, ברצינות. מה הוא כבר היה יכול לראות? מנצנצים וזוהרים, כמו שהוא אמר. לא יכול להיות, לא גרניום, את יודעת, זה בדיוק כמוני, באמת בי. למה הצלחת תמיד הכל לקום? אמוני עבד. ניתקתי. 22 באוקטובר, העיתונים מוצפים מכתבים. אין סוף ראיונות רדיו וטלוויזיה בעד ונגד המתיחות הבלתי נמנעות. מפתחים עין ביקורתית למה שאמיתי, קל לזיהוי כמו אור שמש, גם עם הפרטים שונים. לדיווחים האמיתיים על הצבעים יש מכנה משותף שאין לטעות בו, מכנה משותף שקשה להעבירו לאחר, כמו מתיקות, למי שמכירים רק מלח. דיווחים אמיתיים הם עילגים, עמומים, בלתי סבירים, בלתי אפשריים. לאחרונה עלה בדעתי שייתכן מעין קשר בין ראיית הצבעים לבין ההתגלות הממשית שלהם, משהו בלתי סביר כמו ככל שרואים אותם יותר, כך הם ניתנים יותר לראייה. אולי הם תמיד שם, באיזה אזור, בדרך כלל בלתי נראה, של הספקטרום האלקטרומגנטי, ונראים רק לאנשים מסוימים בזמנים מסוימים, או צירוף נסיבות, או שכלול הדין כלשהו באיבר הראייה, ואז מכמות לאיכות, אולי, כמו ממים לקרח, קהילה שלמה משתנה, מסוגלת לראות, עולה באש. מדענים מכריזים שהרעדנים מוכי הזיות, או טועים, מצביעים על העובדה שעד כה אין שום ראיות מוצקות, שום הוכחה אובייקטיבית, אין צילומים, אין מדידות ספקטרוסקופיות, ססמוגרפיים, מראים רעידות אדמה קלות, זרזיפים שלהם, כמו כוכבי שביט הנופלים באוגוסט. מלומדים טוענים שקדחת הרעידות, כפי שקוראים לה עכשיו, היא גרסה חדשה לקדחת הצלחות המעופפות והחייזרים בשטח חלוף, כמוה. פיזיולוגים דורשי טוב טוענים
רעדנים סובלים... מדוע הם סובלים? למה אף פעם לא נהנים? סובלים מעיוות של ספקטרום אוקולרי, או מדמות גרר. גרר, שלווה. לא מפתיע שחלק מאיתנו מעדיפים לשמור את חוויותינו לעצמנו. ממש ציד מכשפות. 9 בינואר, משהו חדש התרחש, משהו בלתי אפשרי. מטריד כל כך שהעניין כבר נלקח ברצינות מרבית בדרגים הגבוהים ביותר. טלוויזיה, עיתונות ורדיו בקושי עוסקים בדברים אחרים ובצדק. מה שהחל כחורף קל הלך ולבש סימנים מבשרי רעות. חקלאים טוענים שהאדמה חמה למגע באופן לא טבעי. שחקני כדורגל טוענים שסוליות מעליהם בוערות. הערות הרגעה מעורפלות מזדחלות לנאומים של אנשי ציבור, אך אין ביכולתם להתעלם מהנושא עוד. כדי להגביר מבוכה ובלבול, הדיווחים על הטמפרטורות בלתי עקביים באופן משונה, הממצאים הסותרים והמבולבלים המובילים לעימותים סוערים, כשלעצמי אינני יכולה למצוא שום שינוי בגינה שלי. לא נותר ספק, טמפרטורת פני האדמה מתחממת. מחליש, נורא, לצאת החוצה ולחוש את האדמה כמו חיית פרא גדולה, חמימה מתחת לרגליים. כאילו עוד הוויה עצומה בלתי נראית, נוכחת. דקסטר גם הוא מבולבל, נובח בעבר האדמה. זו תקופה של מתח גבוה. אנחנו כמו חיות הלכודות בתוך בניין בוער. מאוחר יותר ג' שוב טלפנה, מבועטת. מדוע אינני באה לגור איתה? היא לוחצת. הרי יש לה מקום ואנו מכירות זו את זו כבר למעלה מ-40 שנה. היא לא סובלת את הבדידות. מה ילד יותר גרם לחום? אבל מתברר שהיא מתכוונת מי? התיאוריה האישית שלי שמשוגעי הרעידות גורמים לזה לא בכוונה. אולי שני הדברים בטח קשורים. איך הם מסוגלים לגרום לזה? מה? בעזרת מה? דמיון? אל תשאלי אותי, איפה לי לדעת? אך לפתע היא כמעט בוכה. איך את יכולה לצחוק? זה סיוט. סיוט! ספטמבר. הקיץ צינן אותנו. ואם האדמה הייתה חמה, הרי בקיץ תמיד חם, פשוט עבר עלינו קיץ חם בצורה בלתי רגילה. עכשיו, בסתיו, עונת הלילות הקרירים והכפור הקל, והארץ כמו ילד קודח, נשארת חמה. לא מתקרבת. החשש גובר.
חודשים הבטיחו הרשויות שלא הגיוני שטמפרטורת האדמה עולה. עכשיו מזהירים אותנו באותה מידה של שכנוע, באותם מסמכים סטטיסטיים מדויקים, שכן הייתה התחממות. תחנות חיזוי, פקולטות למדעים, מצפי כוכבים בעולם כולו, מודדים, מדברים על העידן הנאו-טריאסי החדש ועל ההתמוססות המואצת של כיפות הקרח בכתבים. מבטיחים לנו בפרטי פרטים שהדבר אינו יכול לקרות בתקופתנו. פרשנים ואנליסטים פורחים, הטמפרטורה הגבוהה קושרה עם גורמים כמו חיידקים מהחלל החיצון, הידלדלות האטמוספירה של כדור הארץ, גידול בדות תחמוצת הפחמן באוויר, וכיוון שבני אדם אוהבים שעיר לעזאזל, הוטלה האשמה על נאס"א, על מדעני גרעין, על פוליטיקאים, על יושבי הצלחות המעופפות ולבסוף על האנושות החמדנית שאיננה רואה את הנולד שעולמה המזוהם והמוכה שליטות מצוי בסכנת אש הגיהינום המפורסמת. אבל מדהים שהחיים נמשכים. התינוק של משפחת פולק נולד בשבוע שעבר. קיבלתי את החדשות כמו בשורת מוות. שום דבר לא חידד כל כך את האירוניה במצבנו. כשראיתי את היצור המושלם, הזהיר, בזרועות אמו, את הבעת הערצה על פניה, מצאתי את עצמי אומרת את הדברים שתמיד אומרים להם חדשה, בדיוק כאילו העולם לא השתנה. בה בעת, הפכנו גם כולנו לשכנים. בני אדם זרים לחלוטין, מברכים איש את רעהו ברחוב, והזוג הכמעט בלתי נראה מאחורי מסוכת השיחים הגבוהה, מופיע בכל פעם שאני עוברת עם דקסטר. מתים לדבר. כי חיינו השתנו מאוד בגלל תחושת האבדון הזאת המרחפת. כבר קשה לקנות מצרכים מסוימים, יש מחסור חמור במוצרי חלב, מצד שני השוק מוצף בפרי הדר, מאיימים עלינו גם במחסור קשה בעתיד, ביצים, חלב, בסגר, יותר. מזל שהצבעים הם אירוע יומיומי כמעט. אני מרגישה אותם עכשיו בכל ישותי. כאילו כל תא ותא בגוף שלי מגיב לזוהר שלהם והופך גם הוא לאור. לפעמים אני מרגישה שאני ממש יכולה לזהור בחושך. כל התאים שלי מגיבים לזוהר שלהם והופכים גם הם לאור. בזמנים כאלה אני מרגישה שאני יכולה לזהור בחושך. שום מושג לגבי התאריך. עכשיו ערב ואני עייפה, אבל אני מפגרת כל כך ברשימות שלי. האירועים התרחשו לי מהר מדי. גנים, פארקים, כל סנטימטר אדמה ניתנת לאיבוד, הוקצה לגידול מזון. אמנם מזדקנת אך קשירה מבחינה גופנית עם 4 דונם אדמה וידע מסוים בגינון, מוניתי אחראית לפולי סויה עתירי חלבון. שורותיהם המסודרות מכסות את מה שהיה פעם גינות הירק, ערוגות הפרחים והמדשאה שלי. גברים צעירים הגיעו ממשרד החקלאות בחודש שעבר עם בולדוזרים. איבדו, שתלו, מחללי קודש יעילים ורעשניים של 20 שנות עיצוב הנוף שלי. דקסטר נבח עליהם מרגע שהופיעו. די. ואני מודה שהייתי מתחלקת איתו, לולא המחסור במים יצר שיממון משל עצמו. שמחתי לראות בני אדם. ערב, עוד טלפון מגימל. תבואי לחגים? חגים, כמו מילה משפה אחרת. עדיין יש לי קצת גרס, נוכל להתמסטל. היו זמנים. כן. היא להוטה, אני שונאת לאכזב אותה. גימל אני לא יכולה, איך אגיע אלייך? במכונית שלך, טמבלית לך, יש עדיין דלק את היחידה בינינו שעוד יש לה.
אבל ג' זה רק למצבי חירום. אלוהים אדירים, בייב, את חושבת שזה לא מצב חירום? ג' מוטה. בייב, היא כל כך מפחדת מהבוזזים, מהאימה. בטח גם את מפחדת. בבקשה. הייתי צריכה להגיד, כן, ברור שאני מפחדת, רק טבעי לפחד, או מפני שאינני מסוגלת לומר את זה, הייתי צריכה להשמיע קולות מרגיעים, כמו שאם עושה לילדיה, אבל במקום זה אמרתי, אין סיבה לפחד, ג' וזה ודאי נשמע נפוח בצורה בלתי נסבלת. אין סיבה לפחד? דווקא חשבתי שיש כל הסיבה. היא תטלפן שוב בלילה, כשלא תצליח להירדם, מסכנה, מרגישה בודדה כל כך, באמת בודדה, ובטלנית כל כך. אני לא חושבת שכבר עלה בדעתה שבקרוב לא יהיו יותר טלפונים. שדרך חיים שלמה הולכת ונעלמת. מבחינתי זה אחרת, יש לי פולי סויה, מעסיקים אותי במשך כל שעות היום, ודקסטר. ומעל הכל יש לי הצבעים. בידיעה שיש בני אדם אחרים שאני חולקת איתם את רגישויותיהם. אנחנו מקושרים בצורה בלתי נראית ובלתי ניתנת לערעור, כמו מרכיבים של מולקולה. אנחנו, אולי עליי לדבר רק בשמי, אבל אני בטוחה באחרים הללו כאילו דיברו, אנחנו חולקים מוח אחד, לא. אנחנו חולקים לב אחד, לב אחד בינינו. איך אני יודעת? כי אנחנו פחות מבועלים מהחום המתגבר מאלה שלא רואים את עצמי. אינני יכולה להסביר מדוע, אבל נדמה שראיית הצבעים משנה את הרואה. אני מודה שהיו רגעים שלא היה די בתחושת הקהילתיות הזאת. כשעלו בי געגועים גדולים לבני ובנות מיני, כך התחלתי לחשוב על האחרים הללו באופן שמישהו מתגעגע מאוד לאדם אהוב. אין די בנוכחותם בעולם. מוכרחים לראות אותם. לגעת בהם. לדבר איתם. הצבעים מגיעים את היום-יום, מסחררים, משני צורות, מעניקי חיים. עבודתי בגינה לעתים ממש שוברת גב, נעשית מוארת יותר, מלאת פליאה. בידי אותם צבעים שלא יאמנו, אנו רואים כמו זיקוקי ילדים מתוך הצמחים עצמם ומתוך ידיי הבלויות מהעבודה. מאוחר יותר. אני מצטערת שלא הקפדתי על מעקב השינויים היומיומיים. בתחילה הם היו פחות או יותר מזעריים, אבל ברגע שהחום החל לעלות באופן קטלני, העולם שלנו נראה שונה לגמרי. שום אדם לא היה יכול לחזות כמה מהר הכל קרס. השינויים הגדולים החלו רק לאחר הפינוי המבוהל הראשון מהערים. מבודדים בבטון, צינורות ביוב וחניונים תת-קרקעיים, האזורים המאוכלסים בצפיפות הגיבו לאט לטמפרטורות הגבוהות. אבל ברגע שהחום חדר את אמצעי הבידוד, נוצרו גיהינומים בן לילה ואוכלוסיות שלמות נמלטות בבריחה היסטרית, מפוקקות את הכבישים הראשיים בניסיונות מילוט נועלים. ברור שהם תכננו את זה במשך חודשים. ממתינים לרגע הפסיכולוגי המתאים כדי להשתלט על הכל. ברור שהגיע הרגע. מה שהחשבנו בעבר כעולם חופשי נגמר. עתה כבר לא יכולנו לאכול, לשתות או לנוע ללא אישורים, חושים.
זה מצב חירום מלא. החום בלתי סדיר כמו הסתיידות מופץ. תחילה כאן תוקף, אחר כך שם, אזורי טמפרטורה גבוהה, מתקררים פתאום, ללא הסבר, או להפך. הדואר פסק לעבוד מזמן והעיתונים והטלפונים. כחברה במעמד חדש בעל זכויות היתר צוידתי במכשיר אלחוט וברישיון לנהוג רכב בעניינים ממשלתיים. בתי הספר נסגרו כמובן ונעשה ניסיון לספק שיעורים בטלוויזיה. לפחות נראה שהביזה והמהומות הסתיימו. אותן כנופיות נואשות של אזרחים זועמים שבמשך זמן הקשו על החיים נעלמו עכשיו. נראה שהבנו סוף סוף שבעניין הזה כולנו יחד. החיים פשוטים מאוד, ללא חשמל. אני קמה עם האור והולכת לישון עם רדת החשיכה. אספקת המזון שלי עדיין טובה, והודות לגידול פולי הסויה יש לי מים. דקסטר, הסתגל יפה לחייו החדשים. הוא נמצא בחוץ פחות ממה שהיה רגיל ועבר לדיאטה צמחונית ברובה ללא קושי רב. הבוקר צו חדש ברדיו. אלה מאיתנו בעלי הזכויות המיוחדות התבקשו להתייצב במוסך האזורי כדי שצמיגי המכוניות שלנו יעברו טיפול נגד חום באמצעות מבודד פלסטי. לא הייתי בעיר כמה חודשים, הרגשתי כמו שמרגישים שחוזרים מביקור בבית חולים. שהעולם גדול בצורה בלתי צפויה. עם חללים אווריריים ורבי נפח. אבל היו מעט מאוד דברים אחרים שגרמו לי שמחה שעה שנסעתי בכבישים נטושים מבשרי רעות. צבע מתפוצץ ומתקלף מהגדרות והבתים. כשמלמעלה, אובך מאובק, אתה תמיד עמנו, יצר שמש ירוקה. כשיצאתי מהמכונית לדבר עם המשגיח, קיללתי שלא הבאתי איתי את המבודדים שלי. המסלול הבוער גרם לי לקפץ מרגל לרגל לרגל לרגל, אבל רגליי נשכחו כשעיניי נחו על הגן בהמשך הדרך. מעולם לא ראיתי תצוגה כה מרהיבה ומגוונת של צבעים קודם לכן. כיצד תיתכן מן שרה כל כך מגוונת בטווחי הצבעים האפורים והחומים? רעידה נוספת, וכל הגן היה קשת. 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 עוד רעידה והגן עבר משם לכאן, חובש חלל פנימי, אבל הפעם החלל גדל, הוכפל. ובידיעה שפטרה אותי מכל ספק, ידעתי שהמשגיח במוסך גם ראה את זה. ראינו את הצבעים. צעיר כחוש ניצב עירום בתוך זוג מכנסי אוברול רפואיים מפוספסים גזורים על הברך. סידני רקום באדום מעל כיס החזה השמאלי שלו, ללא מאפיין מיוחד שהדבק בזיכרון חוץ מעיניו הצלולות, שבאותו רגע זקפו מבט של הבנה מוחלטת. אתה
אותם קודם? אתה מכיר עוד מישהו? אחד או שניים, אולי שלושה ואת? לא. אתה הראשון. האם זה תמיד ככה? את מתכוונת? לא היה יותר מה להגיד. ליד ימין אין הרבה מה לומר, ליד שמאל או לעין אחת, לשנייה. הייתה נחמה בחוויה הזאת. נחמה זאת המילה. זמן מה לאחר מכן. העולם שקט באורח מסתורי. אינני חושבת שלמישהו היה מושג כמה רעש עשתה אפילו תנועת כלי הרכב הרחוקה ביותר, עד שהתחלנו לחיות בלעדיה. בהחלט נדיר שכלי רכב חוץ ממכוניות זהירות של הממשלה יראו ברחובות, ויש פחות ופחות הולכי רגל. אלה המעזים לצאת נעים על המבודדים האהבים שלהם בצד איטי של סוסי נדנדה, זרים ועל מציאותיים ומגבירים, ולאו דווקא מפחיתים את תחושת הבידוד, כי אדם אכן בודד. דקסטר הוא המגע הגופני היחיד שלי. הוא מאושר שאני שוב בבית, חם לו מדי בגינה. וכיוון שבאופן רשמי אינו קיים עוד, אנו יוצאים רק בחסות החשיכה. הצו להשמדת חיות מחמד רמז ביתר בהירות יותר מכל דבר עד כה שהממשלה איבדה תקווה. בתרבות האוהבת בעלי חיים רק מצוקה ממשית הייתה עשויה להספיק סבכה. הדבר נפל עלינו כאבל כבד. כשמשאית הממשלה נעצרה כדי לקחת את דקסטר, דיווחתי עליו כמת. כן, קריאת חוק היא עבירה חמורה, אבל אין בי אי-נוחות מעבירה על החוק הזה. כל עוד הוא בריא ושמח, דקסטר ואני נחלק את הקצוותינו המדלדלות. החיים הולכים ומתים. האטמוספירה של כוכב הלכת שלנו משתנה באופן קיצוני. כבר אין ציפורים ששרות בשחר הלוהט והמפלצתי של השמש, הזורחת ברעובת ומרעיפה אור ירוק ערד משונה על עולם חום. העצים שנתנו לנו פעם צל עומדים עתה נטולי עלים בחורף תופתי, באור ביופלזמי ופירוטכני מאיר את כולי הסויה, הגוססים, צורת הרפאים של הצמח השלם שהיו. ערב? החום גבר מאוד בשבועות האחרונים, בקפיצה קוונטית. הדבר גרם לשתי תוצאות מיידיות, עלייה מתמדת של פני הים בכל העולם, עם תגובות בהלה והצפות באזורי החוף, ולבסוף עלייה מורגשת בטמפרטורות. הדבר גורם אי נוחות גופנית רבה. נגד האפשרות הזאת סיפקו לנו הרשויות תרסיס מבודד, כמו מכלי לחץ ענקיים של קצף גילוח. סגרתי את כל החדרים חוץ מהמטבח, ועל ידי ריכוז חומר הבידוד שלי באזור אחד קטן הצלחנו לשמור אותו קריר, באופן יחסי. בדגש על יחסי. הרדיו הפסיק לשדר את מעלות החום,
שלי שווה. מילאתי את כל הסדקים והחורים בפלסטיק המקציב. אין אמבטיות כמובן ואין שתייה קרה. לעומת זאת הפסקתי להתלבש וגילחתי וסיפרתי את דקסטר וגם את עצמי. זו בני אנחנו, נטולי שיער ועירומים. היה ברור שהמדע התייאש. הקו הרשמי היה שהתהליך התהפך באותו אופן בלתי מוסבר כשם שהחל. המדיניות הרשמית הייתה להחזיק מעמד ככל האפשר. צוותי כוננות עובדים יומם ולילה על דרכי הישרדות, הרמה העירונית, כל מה שניתן היה לרכז רוכז, מרכזיות טלפון, מפעלי מים, תחנות רדיו, נעשו מרכזים שמסביבם התקיימו פעילויות חיוניות. בכל אזור נבחר בניין גדול לאחסון מזון, ציוד רפואי וחומרים מבודדים. אותנו צידו במפות אזוריות ודף הוראות המורה לנו להישאר במקומנו עד שנקבל הוראה לנוע למה שנקרא בלשון מכובסת הביתה. כשתתקבל ההוראה יש להעמיס את המכוניות בכל מה שנותר מהמצרכים ומהתרופות ולנסוע מיד. מסוקים כבר הנחיתו ערכות המכילות די דלק לנסיעה וחבילונת, שבאופן מפתיע התנוססה להטבית מנות חירום, המכילה גלולת ציאניד אחת, תזכורת קודרת לכך שלא הכל ילך לפי התוכנית. עליכם לסמן מראש במפות את הדרך הקצרה ביותר מהבית הביתה. הוראות אלה נשנות שוב ושוב עד גואל ברדיו, יחד עם הבטחות לבביות שהכל בסדר. בסדר, הכל בסדר, ממש בשליטה, כל סיבה אין לחרדה. יום הפינוי, כפי שאמרו לנו שוב ושוב, יוכרז בצפירת משרוקית. כל מי שיאזל מזונו לפני כן, או כל מי שנזקק לעזרה רפואית, ישתמש בקצבת הדלק המיוחדת ויגיע מיד הביתה. אני מקווה להחזיק מעמד עד שעת השם. כשהגיע הזמן יהיה זה סימן שכבר אי אפשר לשדר עוד שהמגע בין התחומים השונים בקהילה איננו אפשרי, שהתהליך לא יתהפך בזמן ולמעשה עולמנו בדרך הנכונה להפוך פלא המטבח המודרני. תנור המנקה את עצמו. אביב, קיץ, חורף, סתיו, אביב, קיץ, חורף, סתיו. איזה עונה עכשיו? אני חשה בשעות במין שעון פנימי. השתמשתי בכל כך הרבה שכבות של תרסיס מבודדת שכמעט שום חום אינו נכנס לי בחוץ. אבל אנחנו צריכים אוויר, והחלון הקטן שהשארתי חשוף פועל כמו כבשן. עם זאת, דרכו אני רואה את הצבעים הנוצצים, חשה בבני אדם, בבנות מיני. צהריים. השמש חבויה ישירות מעל, העולם הוא טופז. אני רואה אותה דרך הריר ההצצה שבחלון. אני עבר הקליטה המציץ דרך הפתח היחיד שבבית. אנו אחד הבית ואני. חלקים של איזה אורגניזם רוטט רגיש שדקסטר משחק בו את תפקידו הנבדל, אבל המשולב. האור נכנס בנו, ממיס אותנו. אנו גרגירי הזהב שבתכשיט. חצות. השמש ישירה מתחת
מתחת לסוליות רגליי הבוערות היא זורחת, כדור בלהבות. קרניה חודרות את כדור הארץ, תומכות ומניפות אותנו אל על. אנו כדור אחוז ומאוזן במרומים, מסילות מזרקת זהב. קל, מרכב, מונף לאין קץ. מי יודע כמה זמן מאוחר יותר, הבוקר נוכחתי שהתא החם הקטן הזה איננו עוד מקום אפשרי לכלב. שמרתי קופסת מזון מיוחדת ליום הזה. כשפתחתי אותה, עיניו של דקסטר סובבו לכיוון הריח הטעים הבלתי צפוי. הוא התאמץ לקום על רגליו, מאושר לחיים דקסטר הזקן. כמעט השתכנעתי לדחות, לחכות ולראות אם החום ירד. מה אם ירד מחר גשם? אבל משהו בתוכי המשיך במשימה. הוא התיישב, מתחנן, מצפה, רוקנתי את הבשר מתוך הקופסה. אתה הולך לקבל ארוחת ערב טובה באמת. אמרתי, אבל כיוון שקולי היה לא יציב, הפסקתי. יצקתי מנה נדיבה לתוך הקערה שלו והנחתי אותה על הרצפה. הוא היה נרגש. וכתמיד כשהתרגש מאוכל, היה טקסי באופן מוזר. לא מזורז. התקרב לקערה, הוא מתרחק ממנה. רק כדי לשוב ולהתקרב אליה מזווית קצת שונה. כאילו הייתה לעמידה המדויקת חשיבות עליונה. הייתה זו אחת מתמונותיו המשעשעות והחביבות. נתתי לו לאכול את ארוחתו בזמנו החופשי ובדרכו המוקירה. ואז, כפי שעשיתי כל כך הרבה פעמים קודם, האכלתי אותו בכינוח הסעודה הסופי בידי. גלולת הציאניד שסיפקה למעני ממשלה דואגת, ירדה בבליעה. לא ציפיתי שזה יהיה פתאומי כל כך. חיים במוות כה קרובים. גופו הקטן הזדעזע בפראות ואז קרס. בו בזמן, כאילו בתיאום, התרחשה הרעידה המוכרת בראייתי. דקסטר זרח בברק, ולא כאילו זרחני. באותו רגע מואר, קורן. הוא כבר לא היה כלב קטן, מת, שוכב לו. יכולתי לחשוב אותו אריה. סולם תחושה השתנה כל כך. גופו היפה סנוור אותי בלהבותיו. עוד רעידה, ומודעותו נכנסה למודעות שלי. הרגשתי בליבי גאות, כאילו כל נאמנותו ואהבתו שותפו פנימה. אז הרגשתי שלווה גדולה. חלל עצום, קל ומתוק. והבנתי שזה המוות. זה המוות. מותו של דקסטר.
לתאר את הבלתי ניתן לתיאור. לבשתי את המבודדים שלי. ופסעתי לגינה הקודחת את המלחום. הנחתי אותו על מה שפעם היה ערוגת האזיליה שלי. לא הייתי מסוגלת לחפור לו קבר באדמה האחויה או לכסות אותו בעלים. אבל כבר אין טורפים שינקרו את הבשר מהעצמות, רק החום הוא שיעשה זאת בבוא הזמן, ייבש אותו. חזרתי לבית, פותחת את הדלת מעט ככל האפשר כדי למנוע את קוצי האוויר הבוער מלהיכנס איתי. חתמתי את הדלת מבפנים בחותמת קצף. ריח מזון הכלבים המשומר התפשט במטבח, הוא הדהד בנחיריי. הייתי מודעת בעוז לדקסטר. דקסטר מופנם. אכלתי אותו באותה פשטות שקערה מכילה מים. אבל הדימוי איננו מדויק. כי התגעגעתי לנוכחותו הגופנית. אנו תלויים בגופני יותר ממה שידעתי. ידיי חיפשו מגע מוחשי, הבשר שוכח לאט. בעצלנות, בסתמיות, הדלקתי את הרדיו. אני בקושי עושה זאת עכשיו, מפני שהסוללות חלשות והן האחרונות שלי, כמו כן אין הרבה טעם, השידורים הם רק לסירוגים, ואת הקלטות הישנות שמעתי שוב ושוב. אבל תחנת הרדיו של הממשלה שידרה. כיוונתי בזהירות רבה וקרבתי את אוזני לרמקול, קול חלוש, קטוע מהפרעות, הנשמע כמו זה של ראש הממשלה. כל שבני האדם יכולים לעשות, כל שבני האדם יכולים לעשות, עשתה למענכם. עשתה למענכם ממשלתכם. הנאום פוליטי עכשיו. אבל נכשלנו. נכשלנו בעדיפת החום. נכשלנו בעדיפת החום. נכשלנו בהגנה על עצמנו מפניו. נכשלנו בהגנה על עצמנו מפניו. בהגנה עליכם מפניו. בהגנה עליכם מפניו. וכך, בצער עמוק, אני משגר את מסר הפרידה הזה. משגר לכם את מסר הפרידה הזה. לכולכם. לכולכם. זה הוקלט מראש. נשמר לשידור הסופי, ואז פורצת לנאום רועשת כמפלצת בעולם דומם כאבן, צבחת המשרוקית הפורט לנו הביתה. כבר לא יכולתי לשמוע את מילותיו של ראש הממשלה, אוטומטית מצייתת. התחלתי לאסוף את שרידי המזון שלי, שולחת יד לקופסת פטל ושומר מהיבול האחרון שצמח בגינה שלי כשהשחר היה תלול וקריר ושמש הצהריים נחה עלינו כאבקת דבש צהובה, ידי קפאה באוויר. אני לא אלך הביתה. השריקה צמחה זמן רב מאוד, צבחת קיטור משונה האחרונה של האדם. מוזר שהגיעתנו האחרונה היא קינת חרדה לא אנושית זו. עכשיו, שבהחלט מאוחר מדי, אני מצטערת שלא הקפדתי על מעקב יומי. עכשיו שהחלק ממני שכותב כמעט נספג, אני מרגישה מחויבת לעשות כמיטב יכולתי. הגעתי לסוף המזון והמים שלי, לאחר שחייתי בצמצום ימים, או אולי שבועות. איך ניתן למדוד זמן חולף? הזמן הוא נצחי. הוא צומח כמו עץ. שורשיו בליבי. אם אני שוכבת על גבי,
אני רואה רוחות נעות בענפיו הגבוהים. ומקהלת ציפורים שרה בין עליו. השיר מתוק מכל מוזיקה ששמעתי מעולם. פניי אינן ניתנות לזיהוי בראי. קבוצות שיער לך, עיניים ענקיות. אני שוחה בקשתיות שלהם. האוכל לטבוע במצולות אישוניהן? דרך החלון, כשאני מרימה את הווילון, זורח עולם מת. לפעמים סופות של חול ממלאות את השמיים בריבו, חלקיקים לבנים בהירים, בוערים, כמו גוף האריאל של השלט של דקסטר. לפעמים עננים גדולים מסתחררים, כמו אלה שמהם מקבלים הקדושים התגלויות. הצבעים כמעט קבועים עכשיו. יש זמנים בהם אני מרקדת קלת ראש בריקוד מסתחרר, מרגישה חלק מאותו עניין מתלבן וירבול. בימים שקטים, האוויר התמים נפרס, מבריק ככנף נוצצת. נפרס מעלינו, פורס את טובו המיוחד במינו מעלינו. אנחנו יחד עכשיו, מאוחדים, בלתי ניתנים להתרה, קשורים. כיוון שאין ציפייה, אין תסכול. כיוון שאין דבר היכול להיות שלנו, אין דבר שנוכל לרצות. אנחנו רעבים, כן, אבל אנחנו מרגישים התכווצויות וחולשה, אבל הם כאילו בגוף אחר. הגוף שלנו בלתי מחולל. בלתי מחולל. אנו חולקים לב אחד. אנו אחד עם השמיים המכוכבים וגופנו כוכבים. פנים וחוץ, אחד המה. רצף. המים בסכרים הם פלס. אנו נעים למים גבוהים יותר. ים גבוה. אונייה תעבור בו. רוצה להישאר לדבר על סוף העולם או על סוף ההצגה, זה הרקע. מה?
מחכה לך.